שלום לכולם. השיר שלנו, השיר שלי, מקום זמן להיות. שיר שנכתב לכבודם של כל אותם הרגעים שנוכחתי בהם בזמן אמת במקום הנכון בחיי. כמו כן, השיר מרמז על אובדן כל אותם הרגעים שאיבדנו, שהחמצתי רגע או הקדמתי את זמני. יש לי אלבום שירים שיש לו אותו שם, מקום זמן להיות, שיצא לפני 10 שנים. באלבום השירים מתכתבים עם צילומים של בעלי ניסים שרון מכל המסעות שלנו בעולם. השיר הזה שיר עם חומר למחשבה מהמקום הנפלא שהיום היינו, תעלת פנמה, ואני מאושרת לעשות את הסרט, ולחיים לכולם, ותודה לסרה, ותודה לנורית, ותודה לעדן, ותודה לכולכם. ערב טוב.